עכשיו, אלכס, אני שמעתי שאתה הולך להגיע היום, באתי מוכן. תראה את הצחוק הזה של אלכס, תראו אותו עוד פעם את אלכס. זה המותג, כאילו אין סרטון בלי זה, אין דבר. אוהב לעשות טוב לאנשים, ואתה מדבר עם אנשים שהוא מראיין, טוב, עוד מעט, עוד מעט הסופרלטיבים. הוא לא יודע נראה לי כמה... החשבונית תגדל. כן. הוא אפילו לא יודע כמה הוא שמח את כל עם ישראל במהלך התקופה הזו שהיית בלחימה. ודוב, בוא נעזוב רגע את הלחימה בצד. אני יודע שאתה גם מועד של מכבי חיפה, נכון? אתה מגיע למשחק. אפשר שלא. אחרת הוא לא היה פה. אפשר שלא. אחרת הוא לא היה מוזמן. אז למה אתה פה? אני כקונטרה. לא היית צריך לעלות כי שיחקתי ב-98 בחיפה. אני גם שיחקתי וזכיתי מכבי חיפה בגביע. אז בוא. עד שלא ידעתי. חשבתי שאתה ביתר במכבי. אז אני יודע שאתה מגיע למשחקים, מראיין שם את האוהדים בדרך כלל, נכון? יש אוהד אחד שאהוב עליך במיוחד. דניאל, נכון? נכון. מתוק, ילד מתוק וקצת אדיש אפילו יותר לומר. אני רוצה רגע שנראה את אחד הקטעים הוויראליים שלכם, ואחרי זה נראה את הרגע הבא. אתה מהמילואים, אני רואה. כן. איך היה? וואלה, סבבה, אתה יודע, עזה. עזה, עזה. אתה קרבי? כן. תן לי. אני נראה קרבי? לא. מה אני נראה? לא יודע, אבל לא קרבי. למה לא את כל הקטע? זה קטע ענק, זה ילד... זה קטע ענק. ילד גאון, חכם, שאל אותו שאלות מכשילות, ואלכס כזה מסתכל, אבל אמרו לו, תדבר, מה אתה אומר משהו כזה, נכון? ראיתי שזה נראה לי בטירוף. נכון, גם אתמול בטלוויזיה. אתמול היה משחק של מכבי חיפה בחול. נכון. אז אמרתי, אני אפתיע את הילד. קשרתי לאבא שלו, אמרתי לו שאני בא לראות איזה כדורגל, הפתעתי אותו בילד. כאן במודיעין. לא ידעתי שהוא ממודיעין, שעתיים נסיעה. אחרת לא היית בא. אבל בסוף שמחת מיד. כן, היה כיף. מה, ולהצדיע למכבי חיפה על ההפלה לשני. אנחנו נגיע לזה, יש לנו עוד פינה. אל תדאג, אני פה, לא תהיה פינה על חיפה. באמת חשבת שזה לא יגיע לזה. הבנו אותך כבר. לא, אני רק... אני מבין שאתם ממקום שתיים קשה וזה, אבל לאט לאט. אותם נקודות. אני רק להזכיר לו. שמעת שמכבי תל אביב הגישה בקשה לא לפגוש את מכבי חיפה בשמינית? סתם. הם לא יכולים להיפגש. הם לא יכולות להיפגש. הוא עושה לי פרצוף. טוב, באותו הקשר, אז הסרטון הזה עם דניאל, שבאמת כבש את הרשת, כבש גם את הלוחמים שלנו, והם הקדישו לך את הרגע הבא. עזרת מהמילואים, אני רואה. כן. איך היה? וואלה, סבבה, אתה יודע, עזה. עזה, עזה. אתה קרבי? כן. תן לי. אני נראה קרבי? לא. מה אני נראה? לא יודע, אבל לא קרבי. איך זה שנש... ענק, ידעו אותך. יש לקטע, לסאונד, בטיקטוק הרבה משתמשים בסאונדים, ובמיוחד בשל דניאל, לקטע הזה יש איזה 250 סאונדים כאלה, אז את זה עוד לא ראיתי, איזה חמודים. מטורף. באמת כבשת את כולם. דניאל, גם אתה וגם דניאל, באמת אפשרו לו מאיתנו, שהוא אחלה דניאל שבעולם. כן. אבא שלו הבטיח לו שהוא לוקח אותו לחול למשחק של מכבי חיפה. עכשיו אחרי סרטון טיקטוק, אז הילד הזה הוא מלך בית ספר, לא? כן. הוא גם... הוא עושה, יש את הילדה הפיימוסית, אני כבר לא יודע בת כמה היא, אבל... בת איזה 12. כאילו, שזה אני חושב, היא התחילה את כל ה... איתך מהאטרף. היא, כן, משהו כזה. אני לא הכרתי את אלכס. שאלתי אותו, מה מי הוא? אני בטיקטוק. טוב, הצטלמנו, שלחתי לנכדות שלי את התמונה, לנכדה הגדולה, אריאל. ואז אריאל שולחת לי הודעה. כן, אבא, זה אלכס מהטיקטוק. כבר שלחתי לנכדות סרטון. וכל זה קרה כמה דקות לפני התוכנית. אני מנצל אותך אחרי התוכנית לאליה, לבת שלי, אז בוא. אתה יודע, אם כבר דיברנו על מכבי חיפה כל כך הרבה, ואלכס מתקיל לא מעט אנשים באצטדיון בסמי עופר, נכון? בואו נראה אם אלכס שולץ ידע לענות על השאלות בנוגע למכבי חיפה. אלכס, אלכס, הגיע הזמן לדעת מה אתה יודע על מכבי חיפה, וראיין אנשים כל היום, מה איתך? אתה גם צריך להשתתף. אני בסדר, יאללה, נו. יאללה, ואיזה קבוצה חזיזה הגיע, קדימה. וואו. מה? קבוצה בלאומית עכשיו. מכבי תל אביב. בני יהודה. בני יהודה, נכון, שיחק עם צ'יבוטה. מה המספר של רפאילוב? זה קל. 11. יפה, 20? אני לא... תתרום, תתרום. אופה. באיזה שנה רמי גירשון הגיע לקבוצה? מאז שנטל חמיסטר איתו, זה 2017. טוב! זה אימא שלי! פעם שאמרה שהייתי בליגת אלופות, לא עכשיו, הקודם, עם איזה מאמן זה היה? יצחק שום? לא, יצחק שום מהראשון. אלישע לוי, לא נורא, יאללה, לסיום מי תיקח אליפות? מכבי חיפה. מה? זה 200 כבר. חיבוק למנחה? אתה תעשה. יאללה, מה?
לא, כי אלכס הוא בחור טוב, אמר שיתרום את הכסף למישהו אחר, שיהיה לו... כן, אני לא... שני כוכבי רשת שנפגשים, מעניין. אה, הוא גם כוכב רשת, הבחור שלי? חמוד, גם. כן? אתה משחק, אתה לא מכיר את כולם, זה אתה הכוכב הכי גדול, אתה יודע בדיוק מה קורה בפנים. אחלה, אלה הרגעים שלנו להיום, ושמחנו... נשאר איתנו רגע, כי אנחנו רוצים לדבר רגע, באמת על הדברים האלה, כי המלחמה הזאת, מה שמעניין בה, הרבה יותר מקודמות, הרבה יותר מצוק איתן, עם מבצע שהיה, ואם נלך יותר אחורה, זה כי יש לנו את הרשתות. נכון. ולוחמים מהסוג שלך שנכנסים לשטח, וגם צהל מאשר להם, נכנסים עם הטלפון. אני לא נכנסתי עם טלפון. אז איך זה קורה? עם גו-פרו. בסדר, אוקיי, נכנסים אבל לצלם, בסדר? אז יפה גם שחידדת את זה. נכנסים לצלם, עושים סרטוני שמח, אני רואה אותך אחרי מבצעים יושב על טנקים, ומעודד את החבר'ה, ושולחים דשים. וכל הדברים האלה מסביב, והכל עם חיוך. רואים את כל החיוכים של הלוחמים מהשטח. אתה באת כממש אחד כזה שרוצה שהלוחמים שלנו כל הזמן יחייכו. כי אנשים באמת, כן, תמיד מחייכים ושומרים על מורל גבוה. ואני כאחד שמדבר עם אנשים, זה לא משנה אם זה באצטדיון כדורגל, בהופעה, ברחוב, או בעזה, אם אני שם במיוחד תקופה ארוכה. אז לקחתי איתי את המצלמה, אפילו כמה מצלמות שיהיה לסוללות, וזה אין חשמל להתין. אז צילמתי כל פעם שאם זה החבר'ה שלי שכיכבו קבוע, או שכל פעם שפגשתי איזה חירניקים או שריונרים או מי שפגשתי בדרך. ומה שמעניין שמלא, אני רואה גם בסרטונים שלך, אבל מלא לא רק אצלך, אבל רואים שהלוחמים שלנו עם המון חוש הומור. נכון. ממש. בטח, ואם זה לספר בדיחה או לא בדיחה, סתם לשמוח, מסר הביתה, לגמרי. במיוחד אם אני לא טועה אצלך, זה הכלב נובה? כן. כן, הבאנו איזה כלב. ראית, אתה שם... חושב שהראינו את הסרטון הזה. מה, תזכיר לי ש... מצאנו שם איזה כלב שהוא היה סופר חמוד שהגיע אלינו כל בוקר ואחדנו... נראה כמו איזה לברדור, משהו כזה לבן, אם אני לא טועה... לא יודע במושגי כלבים, אבל... אתה כן. לא יודע חזיז, אתה תדע... זה סמויד. כן, סמויד. זה היה סמויד הלבן. ופשוט יום אחד שלקראת הפסקת אש הייתה, לקחנו אותו איתנו על הפומה. בטח, כן. והבאנו אותו לארץ. עכשיו הוא באומנה אצל מישהי. ובחור צריך לאמץ אותו. מדהים. אלפסי. אלפסי, תיקח כבר. הוא פשוט, הוא עדיין עושה ימי מילואים, אז הוא... אלפסי, נו, באמת. תגיד שאתה צריך חופש לצאת, קודם כל לסדר את המקום. מקסימום בייביסיטר. בהחלט מדהים. תודה, קודם כל, דור עזרד. עוד דבר אחד אני רוצה בעניין שלך, ככה מי שעוקב אחריך, למשל רק בטיקטוק, אני אתן דוגמה, 200 ומשהו, כמעט איזה רבע מיליון, נכון? שם... 220 ומשהו, כן. 1,000. מטורף לגמרי. כן, זה גדל וגדל. דני מצביע, עוד מעט, דני. 221 אלף. אתה מסע עם 21, כן. אתה מוסף. אני אוסף, כן. עשית עכשיו טיקטוק, חיברת. כן, כן. כן, בסוף, אני פחות מסתכל כמה עוקבים יש לי. אני בסוף בא, עושה שמח לאנשים, יוצר תוכן. והכל התחיל מכדורגל, נכון? הפאנל הזה התחיל. נכון, זה התחיל כשהייתי ברדיו חיפה, ושם באתי מחוץ למשחק, ריאנתי אנשים. עשיתי את זה לטיקטוק של הרדיו, וכשזה גדל וגדל והתחיל, קיבלתי הצעות מסחריות, אז יצאתי לעצמאות. מדהים, מדהים טוב. באמת לראות את העניין הזה. יש המון צופים שכותבים לך, שתודה רבה על החיוך שאתה מעלה לעם ישראל. כאן כותבת את זה טובה. טובה זה לא שם של הנכדה. נכון. זה גיל יותר מבוגר מן הסתם. הנה, יעל מפרדס חנה, כל הכבוד לאלכס שולץ. הופעה מרשימה, תמשיך ככה, תבוא גם ביום שני הבא. דרך אגב, זו אותה הודעה שהוא יקריא לדור, לפני שבוע. יש לו רק הודעה אחת, יעל מקרקור. הודעה אחת מפסת שהיא בראש, אבל הוא זוכר. יעל מקרקור. גם זוכר, טוב, מה יש לך בקרקור? לא יודע, פרדס חנה, אני יודע.